שלום וברוכים הבאים, אני שרון דורי מתזמון השקעות. לא מעט חסכונות עבדו בגלל רפורמת בכר. אז קבעה המדינה שהבנקים ימכרו את כל קופות הגמל והחסכונות שלנו לחברות ביטוח וליזמים פרטיים. אלא שבמעבר הזה עבד לכאורה מספר עצום של חשבונות. על פי בכירים במשרד האוצר מדובר על בין 10 ל-15 מיליארד שקל, וזה אומר שכמעט לכל אחד יש כסף שמסתובב. אז כדי למצוא את הכסף שלנו, זה האתר הממשלתי החדש, מומלץ להיכנס באמצעות דפדפן אקספלורר. אישית בדקתי אותו והוא מעולה. כל מה שצריך לעשות הוא להזין את מספר תעודת הזהות וכמה שאלות זיהוי. לאחר הזנת הנתונים יופיעו לכם שמות ופרטי התקשרות של חברות הביטוח ובתי השקעות שהכסף שלכם נמצא שם. האתר הוא פשוט וידידותי, ואת הלינק לאתר הזה תוכלו למצוא כאן מתחת לסרטון שבאתר שלי. אז קדימה, תמצאו את הכסף שלכם ושלחו את הסרטון הזה לכל מי שאתם מכירים. חבל שהכספים האלו יישארו ללא דורש. בהצלחה.